בואו נראה מי יצליח לנחש נכון את התרגיל הבא. אז אני יודע שהעיגולים האלה נראים באותו הגודל, אבל הם לא. האמת שאחד מהם גדול מהשני בדיוק ב-2%. ומה שהייתי שמח שנעשה זה שפשוט תנסו לנחש איזה עיגול יותר גדול. רק בהצבעה, קחו איזה שנייה להסתכל. מי שחושב שהעיגול הכחול יותר גדול, שירים את היד, אוקיי? מי שחושב שהעיגול האדום דווקא יותר גדול, שירים את היד, אוקיי? אחלה, יש לנו משהו כמו 50% כחול, 50% אדום, פחות או יותר. עכשיו, לפני שאמרתי לכם משהו לגבי העיגולים האלה, מהי האינסטינקט הטבעי שלכם? אותו גודל, נכון? שהם זהים. זה פשוט מהסיבה שהם נראים זהים. הסיבה שהם נראים זהים זה מכיוון שהם אכן זהים. שני העיגולים האלה בדיוק באותו הגודל. אז מה קרה פה עכשיו? חוץ מזה שפשוט שיקרתי לכם, כן? אבל אני מבטיח שאני לא עושה את זה עד סוף ההרצאה. אז האמת שאתם הייתם בסדר, כי מהרגע הראשון הרגשתם שהעיגולים האלה זהים. ואז הגיע מישהו, שאתם לא מכירים, אני, וסיפר לכם איזשהו סיפור שאופ, תוך כמה שניות גרם לכם להאמין במשהו שמנוגד לאינסטינקט הטבעי שלכם.